בשנים האחרונות הוא היה רב הקמפוס של האוניברסיטה היוקלתית NOU בניו יורק, למד גם בישיבה כמה שנים, באנגליה, קיימברידג' עסק הרבה בחינוך יהודי תוך כדי מפגש עם הזרמים השונים ואנחנו ביקשנו ממנו אה, לתאר את המפגשים שלו עם הזרמים השונים של היהדות באמריקה כפי שהוא חווה בשנים האחרונות תוך כדי תקופה מאוד מאוד סוברת של קורונה אה, בנוסף לזה הרב ג'ו וולסון אה, לא סתם עלה לארץ הוא עלה, הוא עלה לארץ נאמר קודם חיבת הארץ גם הזדהות עם הרעיון המדיני גם ארץ אה, בכל המובנים אבל בעיקר בתפקיד של תפקיד חדש של ניהול מרכז הרב אמיטל ב... כאן בקמפוס הרב ג'ו וולפסון ינהל את המרכז הזה עם תוכניות של המרכז לפנים עם הפנים החוצה לקהלים שונים, לקהלים שונים לציבורים שונים והרב ג'ו הוא אתם תכירו אותו כאן מסתובב במסדרונות, נמצא במשרדים, הוא מפעיל את המרכז חשוב שעומד לקרום עור וגידים לא רק במבנה כפי שאתם רואים במבנה כמעט גמור אלא בתוכן של הפעילות. אז אנחנו מקדמים בברכה את הרב ג'ו הורסון גם על עלייתו לארץ, גם על עמידתו בראש המרכז שנמצא לידינו, מאחלים לו בהצלחה וגם בהרצאה שאתה תיתן עכשיו. תודה הרב ג'ו. היי. בוקר טוב לכולם. שומעים אותי? אוקיי, okay. כן. Okay, תודה רב שלמה על, ה... על המילים. תודה לכולם שבאתם. מוריי ורבותיי, את כל המורים והרבנים שלי, כבוד מאוד גדול בשבילי לספר לכם קצת על מה שעשיתי בשנים האחרונות. Um, לא צריך לתת גם את ההקדמה uh, שלי, שרב שלמה כבר אמר את זה, רק אוסיף שאשמח um, להכיר את כולכם, אני לא רק נמצא פה היום בשעה הקרובה, אלא אני נמצא פה uh, כמה ימים כל uh, שבוע, ואשמח להכיר את כל מי פה שאני עוד לא מכיר, אשמח לשבת ארוחת צהריים מתי שנוח לכם, אז uh, תחשבו על זה כסוג של הקדמה um, קצת רקע על למה שהרב דוקטור בני ורב אסי ביקשו ממני להעביר את השיעור um, היום, על uh, רק לבאר מה הנושא. הנושא אינה מה אנחנו חושבים על העולם הרפורמי בכלל בארצות הברית. אנחנו לא נדבר על הוויכוחים התיאולוגיים קשה אפילו לקרוא אותם מחלוקות, זה יותר מזה, תורה מן השמיים, כוח של הלכה, זה לא הנושא היום, אפשר רק לקרוא את מה שהרב עמיטל אמר במילים יפות, על שלושה פשעי הרפורמה ועל ארבעה לא אשיבנו, על חיתון יהודים עם גויים, על פי דת ישראל כביכול, על עריכת טקסי נישואים יחד עם איש דת נוצרי ועל עריכת טקסי נישואים לזוגות חד מינים, גם אם תופעות אלה אינה נחלת כל רבני הרפורמה, הרי אלו לא הוצאו מחוץ לתנועה. על ארבעה לא אשיבנו, על השינוי בסדר יוחסין ואימוץ העיקרון הפטריליניאלי שקובע את יהדותם של יהדים על פי האב, דבר זה חמור במיוחד וכולי וכולי. דברים האלה אנחנו לא מדברים עליהם, אלא אנחנו מדברים קיים במיוחד בחוץ לארץ, במיוחד בארצות הברית, ש... לא אגיד אולי רוב אבל אחוז מאוד מאוד גדול של יהדות הגולה מזדהה חלק מהתנועה הרפורמית ככה זהות היהודי שלה והשאלה היא איך אנחנו בתור אנשים דתיים אנשים אורתודוקסים אנשים שנאמנים להלכה איך אנחנו רואים את היחסים שלנו איתם האם אנחנו עובדים יחד איתם בשיתוף פעולה האם אנחנו אומרים אנחנו לא רוצים להיות חלק מזה בכלל לפני שנגיע לקצת תיאוריה רק את הרקע האישי, אני למדתי פה בכולל uh, לרבנות עד לפני שבע שמונה שנים <עוד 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 <עוד> <לכם>. <עוד> יש כאן דפי מקורות uh, באופן פיזי. Uh, um, אז לפני שבע שנים uh, אני ואשתי טסנו מאלון שפוט למנהטן, דאונטאון מנהטן, לעבוד ב-NYU. Um, היינו הנציגים, הזוג הרבני uh, של JLIC, שזה תוכנית של ה- האורתודוקס יוניון, JLIC זה ראשי תיבות uh, Jewish Learning Initiative on Campus. בניגוד לחב"ד ובניגוד לכמה ארגונים, ארגוני קירוב, JLIC בתור הרעיון היסודי שלו עובד, מי עזר לך? גם צריך וידאו עוד מעט, אז הנה, לעזור. Um, הרעיון של גל אי היא לעבוד יחד בשיתוף פעולה מלאה עם מה שנקרא הלל, הלל זה הארגון גג של uh, סטודנטים יהודים בקמפוסים בארצות הברית, איך שבן אדם מזהה את עצמו איזה צורה ספציפי, דתי פוליטי יהודי, הלל זה הבית שלו, אז בניגוד לחב"ד שעובדים באופן עצמאים בקמפוס יש את החב"ד האוס ה-OU, סלי החליט לפני עשרים שנה שהקימו את, ה את הארגון שהם יעבדו יחד בשיתוף פעולה מלאה עם ההלל והזוג הרבני יהיו חלק מהצוות, הם יהיו אחראים על החיים האורתודוקסיים האורת.. בתוך הקמפוס בכלל. למה זה חשוב? במשך השנים שהיינו שם hey והיו כמה, היו קבוצות ישראליות uh, למיניהם שהיו מגיעים ורצו ביקור, סיום uh, ולהבין קצת מה קורה uh, בקמפוסים, הייתי מסביר את זה ככה לישראלים, בארצות הברית משמעות של אוניברסיטה לסטודנטים יהודים זה המקביל פחות או יותר לצבא בארץ. מה זאת אומרת? צבא בארץ הוא החוויה שאחוז גדול יותר מכל חוויה אחרת של החברה הישראלית משתתפים בה yeah. איפה שמי שגדל בגוש עציון יכול להכיר מישהו שהגיע מרקע שונה לחלוטין כך אותו דבר באוניברסיטאות בארצות הברית הסטטיסטיק, הסטטיסטיקה הבאה הוא מלפני כמה שנים לא יודע מה זה בדיוק עכשיו אבל לפני כמה שנים 85 אחוז של יהדות ארצות הברית למדו בגיל המתאים למדו באוניברסיטאות כלומר 85 אחוז של יהודים בארצות הברית בין הגילים 18 עד 22, לומדים באוניברסיטה אין חוויה אחרת של 85% של יהדות ארצות הברית משתתפים בה, לצערנו 85% של יהודים בארצות הברית לא הולכים לבית כנסת כל שבת, 85% של יהדות ארצות הברית לא מגיע לארץ כל קיץ, אי אפשר למצוא חוויה אחרת שכולם משתתפים בה באופן כל כך גדול, יש לציין שאין קבוצה אחרת בארצות הברית קבוצת אתני, קבוצת דתי שהולכת לאוניברסיטה באחוזים כל כך גדולים גם החוויה עצמה אם בארץ הרבה אנשים uh, מתייחסים לאוניברסיטה כמשהו שהם עושים הולכים לכמה קורסים עובדים גם שתי עבודות בנפרד אולי כבר נשואים <laughs> בארצות הברית החוויה האקדמי הוא רק לא הייתי אומר שזה המיעוט אבל זה רק uh, חלק uh, חלק בתוך המכלול הגדול של החוויה של האוניברסיטה זאת אומרת אם בן אדם, ארגון, רוצה להגיע לקהל הכי רחב שאפשר ולמצוא ולהכיר את יהדות ארצות הברית ביחד, הקמפוסים הם המקום. הרב בני ביקש ממני לפני שנדבר על הסיפורים, על החוויות שאשמח לשתף, שגם נעשה קצת תיאורטיקה. הסיפור על היחסים בין אורתודוקסיה והרפורמה התחיל בגרמניה לפני 150 שנה, אני מניח שאנשים מכירים קצת את הסיפור, הרב הרש, הוורצברג הרב, הרב פמברג, המחלוקת הגדול שלהם באירופה, אפילו עד היום הקהילה מאורגנת וקשור באופן מאוד מאורגן, זה נקרא הגמיינדה, זה היה ב-1800 שבעים ושש, גזץ, אני חושב שזה המבטא הנכונה, גזץ, היה החוק שרב הרש מאוד תמך בה, שנתן התר לקהילות להיבדל, להתנתק מהקהל הרחב יותר, רב הרש מאוד רצה את זה, ואמר אחרי שהחוק הזה עבר, חיוב חל על כל קהילה אורתודוקסי להיפרד מהגמיינדה, להיפרד מהקהילה המאורגנת מיותר ששלטו בה התנועה הרפורמית. הוורצבורג הרב רב פנדברג אמר לא רק שלא חיוב ממש אולי אפילו עדיף להישאר והיתרונות גדולות יותר על החסרונות מלהיות חלק מהקהל הרחב יותר לא להיכנס לדבריהם עכשיו אבל תודתי לרב שלמה שהראה לי את זה דור, דור וחצי אחר כך, בעולם שנראה מאוד שונה בווילנה, רב חיים אויזר גודינסקי, פוסק הדור, קיבל שאלה על מי היה צודק, הרב הרשו, הרב פמברג, והמילים שלו ממש מדהימים. הוא פחות או יותר אומר שזה לא שאלה הלכתי, זה לא שאלה של איסור והתר, זה לא שאלה של עגונות. אי אפשר לפתוח את הש"ס, ללמוד את הראשונים ולומר מי היה צדק להתחבר עם הרפורמים, להיפרד מהרפורמים, מה הרב פירש צדק, רב-במברג צדק, לא. אומר, אני אקרא מאמצע הפסקה, אין ספק בעיניי שלא נכלקו הרבנים הצדיקים בהוראות ודינים, רק השקפותיהם היו שונות כל אחד על פי דרכו בקודש לשם שמיים. ואשר השקפה זו מהירה ביותר לחכם המכיר את מקומו, החי ודר באותו גליל וקהילה, יודה כל תכונות אנשי הקהילה ופחדיהם, קשור אותם בכל מינים המקשרים, הכרי על צוויהם וכולי וכולי, כלומר שאלה סובייקטיבית, לא שאלה הלכתי, שאלה על פי כל קהילה, על כל רב להחליט בנושא הזה מה עדיף לקהילה שלו. מקור מאוד מאוד מעניין אם אנחנו כבר פה מדברים על זה בארץ כדאי לשים לב um, למונחים שאנחנו משתמשים בה אם ה-the other בארץ, the other לעולם הדתי זה העולם החילוני אנחנו לא מדברים על עולם חילוני בארצות הברית אלא העולם הרפורמי Uh, מצאתי כמה דברים uh, יפים על היחס, איך, על ההסתכלות לעולם הרפורמי מול העולם החילוני uh, מפחות אותם שנים uh, בין רב אלישיב ורב עמיטל. Uh, הציטוט הבא הוא, תודה, הציטוט הבא הוא מעיתון הארץ ב-2002 uh, אני חושב שהאירוע היה הקמת בית ספר ליאו בק uh, בירושלים שרב אלישיב קרא רבים לצאת לרחובות והוא אמר שזה לא סתם בית ספר חילוני יש מלא בתי ספר חילונים בארץ זה לא הבעיה שלו אלא רפורמי שונה במהותו מעולם החילוני לדבריו המפלצת הזו, כלומר הבית ספר הרפורמי, גרועה מכל סוגי החילונים. החולין זה העדר, החילוניות היא עגלה ריקה, המשל המפורסם של החזון איש בשיחה שלו עם בן גוריון, שעוד תמצא את דרכה ליהדות. אני חושב שהרבה חילונים לא יאהבו את המשפט הזה שזה עגלה ריקה, אבל לפי רבי אלישיב ככה זה, חילוניות משמעותו אין ערכים. הרפורמים לעומת זאת זו כת אחרת שמחליפה צביעה לפי הצרכים המשתנים הוא הזכיר רבנים בדורות הקודמים שקבעו כי רפורמים אינם יהודים וכולי וכולי לפי רבי אלישיב רפורמים זה מושג אחר מושג הרבה יותר מסוכן מהעולם החילוני מהעולם החילוני אפשר לחיות איתם לא אמר שהוא רצה לעבוד איתם אבל אפשר לחיות איתם מה שאין כן עולם הרפורמי פחות או יותר באותם שנים רב עמיטל אמר בדיוק ההפך. אמר אם צריך לבחור בין אדם יהודי המאמין במציאות השם, גם אם אמונה הזאת חלקית, גם אם מזדהה עם תנועה המסלפת התורה, על פני יהודי שהוא אתאיסט גמור, האמת צריכה להיאמר במציאות הנוכחית, התנועה הרפורמית איננה מסכנת את היהדות הדתית בארץ. הסכנה הרוחנית לציבור הדתי היא לבד מכיוון העולם החילוני. ולא מכוח המשיכה, דיון המקופק על גרסה הנמי של היהדות, כל גמרי ייתכן שאנשים מסוימים יעדפו גרסה רפורמית של קבורה או נישואין אך אין לראות בכך הפיכתם ליהודים רפורמים, התבוללות הוא האויב היותר מסוכן ליהדות הגולה, היא מתפשטת כאש שדה קוצים, סוגיה זו צריך לעמוד בראש סדר היום של העם היהודי אחת הדרכים להתמודדות היא חיזוקה של המודעות והזהות היהודית בקרב יהודי הגולה. בנושא בוער זה תורמת התנועה הרפורמית תרומה חיובית שלא כבעבר התנועה הרפורמית אינה משמשת היום תחנת ביניים בדרך שבין שמירת תורה ומצוות לבין התבוללות. בימינו פתוחות לצערנו דלתות ההתבוללות לכל והרוצים לעבור דרכן אינם נזקקים לתיווכה של התנועה הרפורמית יש לנו עניין ערכי ולאומי שכל יהודי אפילו הוא נטול השתייכות דתי ישמור לכל הפחות על איזושהי השתייכות יהודית בהשתייכותו ובהזדהותו של יהודי עם התנועה הרפורמית הוא מביע השתייכות והזדהות עם, עם עובדת היותו יהודי. מבחינה זו פעילותה של התנועה הרפורמית חשובה וחיובית במאבקו העכשווי של העם היהודי על הישרדותו לפי רב עמיטל התנועה הרפורמי, לא מדובר על התנועה הקונסרבטיבי שכשמו כן הוא, יותר שמרני, לפי הרב עמיטל התנועה הרפורמי בארצות הברית תורמת תרומה חיובית לשמירת הזהות היהודי של יהדות הגולה וצריכה את התמיכה. הוא מדבר פה על זה שדווקא בגלל ההתבטלות ומי שבגלל זה כדאי את התנועה הרפורמית אבל גם אם אומר שבתנועה הרפורמית יש גם ניסויים אפילו

הוא לא יכול לבלוע אותם אבל הוא אומר מת, מתור הסתכלות על העם היהודי אנחנו צריכים לראות את מה שהם תורמים לזהות uh, של יהודים זה לא הנושא שלנו עכשיו אבל בגלל שזה בחדשות חשבתי להמשיך את, ה, את הציטוט כי זה מאוד חשוב בוא להחליט בשאלות כלל לאומית עלינו להיות מודעים לכך שרפורמים המהווים חלק ניכר מיהודי ארצות הברית מהווה מדינת ישראל ותחושת השייכות אלה מוקד חשוב של זהות יהודית כלומר כל מי שמגיע לבר מצווה שלו, לבת מצווה שלה, מגיע בתגלית, בבירת רייט. -right. מדובר על מיליוני יהודים בארצות הברית שארץ ישראל, מדינת ישראל הוא חשוב בשבילם. משום כך יש ערך יהודי לא מבוטל בכך שהם יוכלו להזדהות עם המדינה. ערך זה ראוי לא כל שביע שיקול נכבד בבואנו לכלכל את צעדינו כאן. חיוני בעיני שהמוני היהודים הרפורמים לא ירגישו דחויים על ידי מדינת ישראל ומוסדותיה רלוונטי להיום אז מעניין מאוד את ה... חלק, את, את ה... איך שרב אליאשי ורב עמיטל קוראים את המציאות באופן שונה לחלוטין האם <אח> יש לחלק על Um, אשמח uh, להראות לך אחר כך את המאמר השלמה רב, רבינתן מדבר על שניהם בקטע ששמתי פה הוא מדבר על רפורמים uh, uh, um, uh, בחוץ לארץ אבל uh, הוא כן קורא את המציאות שונה בארץ אבל לא קורא את זה כמו רבי אליאשיב um, אני חושב שאי אפשר לעשות יותר טוב מהרב סולובייצ'יק uh, בכל דודי דופק אני מניח שאנשים uh, מכירים את זה בכל דודי דופק הרב סולובייצ'יק, אבל פה אני רוצה להגיע לזה בתור משהו תיאורטי אבל גם מעשי, איך לחשוב על, ה... על יחסים שלנו, איך אנחנו, במה אנחנו עובדים ביחד, במה אנחנו לא עובדים ביחד עם התנועה הרפור... הרפורמית. הרב סולובייצ'יק מבדיל בין ברית סיני וברית מצרים, שהוא גם קורא לזה ברית גורל וברית ייעוד. לדעתו יש שתי בריתות שהקדוש ברוך הוא קוראת עם עם ישראל, יש את הברית שבאה כקביעה, החוויה ההיסטורית להיות יהודי הוא דבר שגזר עלינו החוויה של מצרים, החוויה, של החוויה ההיסטורית היהודי במובנים הטובים, במובנים הפחות טובים שלה, כמובן של אנטישמיות הוא חלק מזה, אבל הזדהות כחלק מהעם לא משנה מה אדם עושה, מה הוא מאמין, מה השמירת מצוות או אי שמירת מצוות שלו, אתה חלק של עם ישראל וזה מה שנקרא ברית מצרים וזה כולל את כולם. בניגוד לזה יש את ברית סיני שזה ברית של נעשה ונשמע שהוא שאלה של בחירה שאלה שמחליטים שחייהם יהיו על פי הר סיני זה לא כולל את כולם, אנשים יכולים להגיד נעשה ונשמע, אנשים יכולים להגיד לא נעשה, לא נשמע. אז ההבדל הזה ברית, ברית מצרים וברית סיני לדעתי הוא חשוב מאוד לכל החשיבה שלנו כי הוא אומר שזה לא חד, זה לא חד משמעי, זה לא או כן או לא, זה לא החלטה בינארית. יש דברים שאנחנו רואים את עצמנו לא כאנשים אורתודוקסים אנחנו רואים את עצמנו כיהודים כחלק מברית מצרים וכל מי שמשתייך עם העם היהודי לא משנה אורתודוקסי קונסרבטיבי רפורמי לא מזתהה בכלל עם איזושהי תנועה הוא חלק מהחוויה הזה ואנחנו צריכים להרגיש כחלק מאותה אומה וגם לעבוד ביחד על, על דברים שקשורים לזה בניגוד לזה ברית סיני מגיע איתו תנאים uh, אחרים לחלוטין במאמר אחרת למען אמת על נוצרות, um, איך קונפרונטיישן נקרא בעברית? עימות. זה אותו משל, הוא, שם הוא uh, הוא חילק על מה, על מה אנשים מדתות שונות, במה הם יכולים לעבוד ביחד במה לא, אז הוא לא רצה שום דיון על נושאים תיאולוגיים, דברים שהגיעו לליבם של תורה, ליבם של אמונתנו אבל לעבוד ביחד על דברים על נושאים שתחומי עניינים משותפים הוא באמת תמך בה אני חושב שאותו רעיון קיים בדבריו גם בתוך העולם היהודי אני רוצה לשתף איתכם כמה, כמה עכשיו לעבור לאגדה לפרקטיקה ממה שאמרנו עליו עכשיו אז, אז איך כל זה תרם לחווייתנו שבע שנים ב-NYU Um, קודם כל באופן הכי פשוט זה היה זכות נפלאה להיות שם אני ואשתי כזוג רבני אורתודוקסי ששרתנו קהילה אורתודוקסי אבל לחיות בתוך מסגרת רחב יותר סתם להיות בבניין להכיר אנשים מרקעים שונים לא היינו מטעמי קירוב כלומר המטרה לא היה לקרב אנשים Uh, לתורה באופן מזוהה אם זה קרה מה טוב ומה נעים אבל כיבדנו את כל אדם uh, כמו שהוא uh, כמה סיפורים על זה uh, חוויה קטנה אבל, אבל יפה אשתי הרקע המקצועית שלה היא, היא, uh, היא שפית כשאני הייתי פה בכולל היא למדה בתדמור בהרצוליה uh, היא יצרה תוכנית שנקראת Jewish Eats אוכל יהודי שכל פעם בחודש או משהו כזה היינו מזמינים לא עשינו יותר מחמש עשרה אנשים אנשים מגוונים מרקעים שונים מהקהילה היהודית ובישלנו ביחד היא, לפעמים זה היה על תרבות אחרת אוכל יהודי איטלקי אוכל יהודי מורוקאי לפעמים זה היה קשור ללוח השנה פעם אחת עשינו זה כאילו סדנה על איך לבשל לליל שבת תוך שעה וחצי וזה לא היה, היה יום רביעי היו חמש עשרה אנשים מביניהם דתיים שלמדו פה למדו בישיבות במדרשות רפורמים קונסרבטיבים וגם לא כולם מזהה עם תנועה ספציפית אז היה את העוף ואת התפוחי אדמה ואת המרק וכל הריח של שבת ביום רביעי באיזשהו שלב זה לא היה מתוכנן מראש אבל באיזשהו שלב אני, אני, התפקיד שלי לא היה לבשל התפקיד שלי היה להיות עם הילדים אבל באיזשהו שלב אמרתי לעצמי אוקיי זה, זה מרגיש מוזר שזה יום אה, רביעי אבל בוא נעשה את זה ארוחת אה, ליל שישי אז שמנו את המפה הלבן על השולחן הבאתי את היין בירכנו אה, אה, לא קידוש אבל בורא פרי הגפן וכולם ישבנו ושרנו שירי, אה, שירי שבת ביום רביעי זה היה חוויה מדהימה, מדהימה שכולם דיברו על מה שבת עבוריהם מאיפה הם באים למה, מה המשמעות שלהם זה היה חוויה ממש מאוד יפה גם כמובן עשינו לא כל שבוע ואפילו לא כל חודש אבל עשינו לילות, אה, לילות שישי מאוד גדולים עם 200 פלוס אנשים אה, באופן מעורבים שזה היה יפה אתגר יותר גדול לא כולם רצו להיות uh, עם כולם היו אנשים שיותר מעוניינים לדבר עם חבריהם גם מצד שלנו גם מצד הלא אורתודוקסים um, אבל היו חוויות מאוד יפות uh, ככה. אשתף איתכם uh, במשהו יפה שסטודנטית שלנו כתבה לנו um, קוראים לה אילנה uh, אבא שלה הוא רב רפורמי um, בפיטסברג אמא שלה היא גם רב רפורמית בפיטסברג, זו שאלה מאוד קשה איך להתמודד עם זה, ואילנה אחרי שהיא סיימה את הלימודים שלה ב nyu גם הלכה ללמוד לרבנות ב-HUC שזה הקולג' ההכשרה לרבנות הרפורמית, זכינו במשך השנים שרב סאקס רבי יונתן סאקס אחרי שהוא יצא מלהיות רב ראשי באנגליה הוא היה חלק מכל שנה הוא היה אצלנו ב-NYU הוא היה נותן לי יום אחד כל סמסטר מתשע בבוקר עד ארבע בצהריים שהוא היה פנוי לשבת עם כל מי uh, שרצה לשבת איתו אז הייתי כותב אימייל לכל uh, הקהילה לא יודע אלפיים אנשים או משהו sign up for your 15 minutes with uh, Rabbi Sacks לא היה אימייל שהייתי שולח שהייתי מקבל uh, יותר תגובות uh, כל כך uh, מהירה כמובן שהיו אנשים מקהילתנו, היו אנשים חרדים, היו פקולטה, היו אנשים שהיו דתל"שים, היו רפורמים, קונסרבטיבים וכולי וכולי וכולי, מי שהכי רצה להיות איתו היו החלבים הסורים מברוקלין שיש להם תודעה של מלכות, אז פעם שכנעתי את אילנה שכדאי לה לשבת עם רבי סקס לפני שהיא, uh, אם היא חושבת על uh, קריירה במנהיגות יהודי אז, אז תקחי את ההזדמנות לשבת עם רבי סאקס, עשתה את זה. אחרי um, פטירתו, um, היא כתבה לי את האימייל הבא, אני אקרא לה באנגלית, מקווה um, שתבינו, נתרגם קצת מזה. היי רבי ג'ו, and your daughters are doing well, given everything going on in our world. It was meaningful to hear you speak this evening, as well as last week at the vigil, Marshal Lezeher Rav Sachs. <laughs> as I've been thinking about Rabbi Sachs, I've been thinking about precisely what you said—that he did not have to take the time to meet with students individually. When I met with him, Orthodox Jewry was still sort of a new frontier for me. I held many preconceived notions about who Rabbi Sachs might be and how he might feel about a Jew like me. The fact that he met with me, regardless of my background, that's a that d'ashu yashav iti sheli, al sheloti. my questions, honestly, about becoming a rabbi, speaks volumes about who he was. Because of his title, he could have been a rabbi just for the most traditionally observant Jews. He could have sown division in the Jewish world even more than it already existed. Instead, Rabbi Sachs chose to be a rabbi for all Jews and welcomed diversity i am still honored to have had those 15 minutes with him and i'm influenced by the fact that he even he said the most important thing about being a rabbi is to build relationships with your congregants i say all of this to you because if my memory is correct i believe it was you who urged me to sign up for a meeting with rabbi sachs this was really indicative of your role for me while i was in, at nyu Bringing me out of my Kesher bubble, Kesher Zayyaha Ilguna in the Studentim Habuah HaKesher Shili, to opportunities. yot Yot, Sha'Khashavdi, Lo Yihu. Welcoming, didn't think they would be welcome for a future female rabbi. I could tell how you prioritized bridging gaps. I'm very appreciative of this attribute shared by you and Rabbi Sachs. I hope the Jewish world will become more united as more people learn and internalize this message. דבר פשוט, הרב סקס ישב איתה 15-20 דקות אבל זאת אישה מרשימה שעתידה לעבוד לעם ישראל, לעבוד לקהילה שלה במשך עשרות שנים ואת פשוט החוויה שהיה לה זה לא דבר מבוטל. אין לנו הרבה זמן אז רק כמה, אסיים עם כמה דברים. איזה אתגרים היה לנו? היו אתגרים לא מעטים, uh, רובם לא מהסטודנטים אלא מהצוות שלנו אלכוהוליקס, um, היה הרגשה um, שמישהו שלא בא מרקע כל כך יהודי אקטיבי ייכנס לבניין ויראה אנשים, יראה גברים עם כיפות לא יחזור, אני לובש כיפה ואני לא חושב על זה אבל יש שמסתכלים על מי שלובש כיפה כאילו כי זה it's intimidating, מפחיד אותם um, עוד יותר קשה uh, אנחנו היינו בניו יורק קצת יותר משנה לבחירות uh, 2016 uh, עליית של uh, טראמפ uh, לגדולה uh, קשה לתאר עד כמה זה היה משבר ענק ליהדות הליברלית בארצות uh, הברית um, שראו טראמפ כאויב הכי הכי גדול לא שאני הייתי אוהד הכי גדול של טראמפ ממש לא אבל um, ראו את, ה, את, ה, את ה, זה צריך להיאמר במילים נזהרים את החפיפה את ההתאמה בין הזהות הרוחני הדתי ואת הזהות הפוליטי יש לא רוצה להגיד התאמה מלאה אבל נדיר מאוד מאוד נדיר להכיר אדם רפורמי מתחת לגיל שלושים שאינה מוזדהה לא רק עם המפלגה הדמוקרטית אלא עם הצד הפרוגרסיבי של המפלגה הדמוקרטית ולא רק זה, זה בסדר גמור אבל זה ממש חלק מהעולם הרוחני שלו או שלה אממ, למה, למה זה היה בעייתי? לא, ממש לא כולם, מדבר, לא מדבר על כולם בכלל אבל היו אלה, גם אלה שעבדנו איתם ש היה מאוד קשה להם להפריד בין מה שקורה בעולם הפוליטי בכלל ומה שנמצא לפניהם והנה אני אדם סטרייט, נשוי, אורתודוקסי, אני הנציג של כל הרוע שנמצא וכו' זה בחוצה... אתגרים <אף> אבל רוצה לסיים עם דבר לא יודע אם לקרוא את זה חיובי אבל דבר באמת שהשפיע עליי בהרבה אמרתי ש2016 היה חשוב 2018 היה מאוד חשוב Uh, אני זוכר שישבנו בסעודה שלישית um, ומישהו הגיע אליי לקראת סוף שבת ולחש באוזן שלי שהיה uh, רצח uh, נורא בבית כנסת בפיטסבורג, הבוקר היינו בשוק, בכלל הזמן שלנו שם ראה עלייה גדולה באנטישמיות בארצות הברית Uh, אני מניח שאנשים שמעו על זה the tree of life shooting בית כנסת בפיטסבורג בית כנסת רפורמי קונסרבטיבי ריקונסטרקצ'ניסט שלחנו היום אחרי סטודנטים מש, מ, מ, uh, אצלנו לפיטסבורג um, uh, לחזור איך שהם יוכלו um, בואו נראה אם זה יעבוד איפה huh? איפה זה? איפה האחבר הלך? אה אוקיי תוכל לשים על הלינק? אה, אוקיי, לא יבואו. מי שרוצה לראות את הוידאו אחר כך מוזמן. היה לנו ויג'יל, לא בדיוק הפגנה, אולי אלפיים איש בתוך האוניברסיטה. אנחנו היינו שם, כלומר להרגיש, לחזור למונחים של הרב סולובייצ'יק, להרגיש את הברית מצרים היה נורא חשוב אני לא אקרא את מה שכתבתי אתם תוכלו זה על הדף האחרון uh, uh, תיארתי את החוויות שהיה לסטודנטים שלנו שם um, בקהילה אבל uh, זה כואב מאוד שזה לוקח את האנטישמיות נורא כזה uh, להזכיר אותנו שאנחנו עם אחד um, אולי um, uh, בוא נקרא במקום את הדברים uh, את הדברים של הרב סולובייצ'יק um, יפה אמר אחד מדרשני הדור הקודם כי עם ישראל נמשל לאותו בן בעל שני ראשים שנשאלו עליו בבית מדרש ירושתו איך האם נוטל הוא שני חלקים כדו אישיות או חלק אחד כאישיות אחידה כמו כן יש לשאול האם פיזור העם בתוך הגולה והשתרשותו בסביבות שונות גרמו להתפוררות נפשית רוחנית או אחדותו של העם לא בטלה חרף העובדה כי הרבה ראשים צמחו עליו והוא משתמש בריבוי לשונות ותרבויות במנהגים שונים וצורת חיים בלתי מקבלית. בקיצור האחת היא התפוצה היהודית או לא. התשובה המשיך אותו דרשן ושאלתי את הרב מוישה איזה דרשן הוא לא ידע אם מישהו יודע איזה דרשן אשמח לדעת לבעיית אחדות העם זהותית היא עם ההוראה שהורו אז בבית מדרש לאותו בן אדם, לבעל דין השואל על דבר אחדותו של היורש. מה עושים? ישפכו מים רותחים על ראש האחד אמר המורה ונראה את תגובת השני אם הלא יצעק מכאב שני הראשים מצטרפים לאישיות אחידה שלמה ותיטול חלק אחד. הרם עם השני לא ירגיש את איסורי הראשון שתי אישיות מקופלות בגוף אחד ויורשתן שני חלקים. גם, ליחס, גם ביחס לבעיית אחדות האומה יש לקבוע מסמרים לחלכה כי כל זמן שישנו סבל משותף בחינת אמו אנוכי בצרה ישנה אחדות. עם היהודי שההשגחה האירה פני, אליו פנים והמאמין כי לגביו חוסר עוקץ השנאה והנכדות מצד סביבתו, עדיין מרגיש את צער האומה ואת נטל המציאות הגורלית, זיקתו לאומה לא הופקעה. אם מים רותחים מוצקים על ראש יהודי במרוקו, צריך היהודי המגוהץ בפריז או בלונדון לצבוח כברוכיה. ועל ידי הרגשת הכאב הוא שומר אמונים לאומה. פיצול העם וקיפוח קלסטר פניו הם התופעות לאי של היעדר רגש הסימפתיה. Uh, הרגשנו על בשרנו את בדיוק אותו uh, רעיון שהרב סולובייצ'יק מתאר פה uh, זה היה מזל, זה היה ברכה שבאמת לא היינו בקהילה המצומצם אורתודוקסי אלא הרגשנו באמת את כלל ישראל ושבעזרת השם בא לידי ביטוי באופנים חיובים, בהזדמנויות חיוביות ולא רק הזדמנויות חגיות כאלה. Uh, אסיים רק עם קצת חומר למחשבה וחוזר על מה שאמרתי לגבי ה... על ה... הזהות הפוליטי והזהות הדתי אולי אפשר בקלות לחשוב שהתנועה הרפורמי בארצות הברית זה הפינה הכי רחוקה מהעולם הדתי-לאומי שיש בארץ אי אפשר לחשוב על עולמות יותר שונות אחד ממוקם בארצות הברית אחד פה אתם מכירים את כל השינויים אבל חשבתי לפעמים שיש איזושהי הקבלה שאני חושב שמה שאמרתי שאת הזהות הדתי והזהות הפוליטי יש קשר כל כך חזק ביניהם זה גם קורה אצלנו שאני לא מדבר על אנשים יחידים כמובן אני מדבר על הקהילה השלמה שבן אדם שלובש כיפה, כיפה סרוגה אנשים עושים הנחות על מה הוא יחשוב מה הדעות פוליטיות שלו אני שואל את עצמי אם זה דבר כל כך בריא אם זה דבר שאנחנו אמורים להיות בשלום איתו כלומר בהסתכלות הקהילה האחרת ראיתי את, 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 את החסרונות של הדבר לחשוב מהו האישיות הדתי העצמאי שלי בניתוק בניגוד מהעולם הפוליטי אז אולי זה נותן קצת חומר להחשבה שלנו על איך שני הדברים האלה מתחברים יחד פה תודה רבה לכולכם, כמו שאמרתי בהתחלה אשמח להכיר אנשים, אני לא רק פה היום, אני פה בדרך כלל, וחנוכה שמח.